היי בנות, מה נשמע? בוקר טוב, וסוף סוף אנחנו הגענו לבלוג הזה, ולוג בר מצווה, וואי! אתן לא מבינות כמה רציתי להעלות לכם את זה, ואת האמת להגיד לכם את הוולוג רציתי אפילו להעלות לכם תוך כדי הבר מצווה וההכנות. אבל באמת הראש שלי לא היה כאן, זה אירוע הראשון שלנו, ברוך השם. היה מקסים, היה יפה, אז סוף סוף ערכתי לכם ולוג מסודר, וכמובן אם יש עוד שאלות ועוד דברים, אז אני אענה. היו המון שאלות והמון דברים, איפה קנית, מה עשית, איפה... ובאמת, הנה זה הזמן שאנחנו מגלים לכם הכל. אז אנחנו נתחיל. אני עשיתי לי כאן רשימונת קטנטנה שהיא תהיה מולי. אוקיי, דבר ראשון, תדעו שמתוק, הבר מצווה הייתה אמורה להיות בניסן, בחול המועד, ביום השלישי של חול המועד, ואני בגלל שהייתי בקולקציית קיץ ובחגים בעסק, אז העדפתי לדחות את זה בגלל שהראש שלי היה לא פנוי, והיה חשוב לי באמת להיות עם העדפת סטייל, אז קצת דחינו לו את זה, אחר כך היה העומר, אז באמת זה כבר נדחה לי אחרי העומר. אז עכשיו, האירוע המהמם היה באולמי וודינג קלאב, היינו מאוד מרוצים, מאוד מרוצים. אחרי שאחותי עשתה שם אירוע, גם ראינו, באמת היינו מאוד מרוצים, ואז הלכנו, סגרנו, ובאמת ברוך השם, היה לנו ערב טעימות עם השף המהמם שם, מקסים, בן אדם מקסים ונחמד, ובאמת היינו ממש מרוצים, האוכל היה מושלם, כל מי שברוך השם היה באירוע, באמת ממש נהנה מהאוכל, אז אני ממש ממליצה. אוכל גורמה כזה, אבל גורמה בצורה יפה ואסתטית, אבל מצד שני הוא מאוד לארג', אוקיי? אז באמת היו איתנו לארג'ים ואוכל בסטייל, בנות כאלה מסוגננות ומודרניות, ובאמת ברוך השם היה מושלם מבחינת האוכל, מבחינת האולם והמראה שלו. אוקיי, אחר כך כמובן סגרנו את האולם, אז אני לא ידעתי מה אני לובשת. קניתי בד מאוד מיוחד כבר לפני משהו כמו 4 חודשים. אמרתי את הבד הזה אני שומרת לבר מצווה של תידר, ולקראת הבר מצווה ראיתי שאין סיכוי שאני תופרת לי. אני באמת, כמו שאמרתי לכם, פסח, קיץ, והראש שלי לא היה במקום, בא לי, אמר לי, תקשיבי, בואי נזמין לך שמלה. ותרצי, לא, את יכולה תמיד לתפור לעצמך. סבבה, הזמנו שמלה באלי אקספרס, אני אומרת לכם, ואני רוצה לשים כאן, בעזרת השם, יהיה את הקישור למטה, לכל מי שרוצה. שמלה באלי אקספרס, היה לי את האמת קצת, איך אני אגיד לכם את זה, קצת התלבטות, כי זה לא הכי הסגנון שלי, אבל היא הייתה מאוד עשירה ומאוד מרשימה, וגם בא לי שבריאה בזה, אז אמרתי, אוקיי, אני לובשת את זה. אפילו שבוע וחצי לפני האירוע, פתאום כזה אמרתי, טוב, יש עוד שמלה, אז ראיתי איזו שמלה כזה, התלבטתי עליה וזה, ואז בסוף באמת סגרתי על השמלה הכחולה עם הזהב כאן שהיא מהממת, והצרתי אותה קצת, הייתי מאוד מרוצה, שב עליי יפה, היא מאוד מרשימה, זה מה שכן, כאילו, אני פחות או יותר, כאילו, קשה לי בגלל שאני צריכה להרגיש את הבד, ובאמת השמלה הייתה מבד טוב, יפה, ישבה טוב, באמת הייתי מרוצה ברוך השם. למעין שלי שתהיה בריאה תפרתי לה בגד ממש יפה, ואת זה היה ממש 2-3 לפני האירוע. זה היה ממש בלחץ, מעין היא ילדה שיודעת מאוד מה היא רוצה, אז ישבתי איתה ועשינו ככה כסרה, מה היא אוהבת, מה היא לא אוהבת, הבאתי לה בדים לבחור, הראיתי לה דוגמאות, ובאמת ברוך השם היא הייתה מרוצה. הבנים המתוקים, תדע שיהיה בריא, קנינו לו חליפה בגלעד. גלעד זה חנות חליפות בגאולה, ממש נחמד, וברוך השם, יש להם חליפות יפות, קנינו לו חליפה קאה וגם חליפה שחורה לבית ספר, וברוך השם גם מגבעת, אז הוא אמר שהלוואי ונזכה שהוא ישים, ובעזרת השם באמת הייתי מרוצה, אם זה מהיחס ואם זה מהחליפה הקלאסית יפה, סבבה. על אלו שמתוק קניתי לו באוהה, בקניון רמות, וכאן אני אגיד משהו מאוד חשוב.
תדער שיהיה בריא כשהיה קטן, תמיד הייתי רוצה שהוא ישים לבן, תכלת, שמנת, צבעים כאלה בהירים, בכלל לא שחור, בכלל לא כחול, בשום אופן. כשהוא גדל כבר התחיל להיות לו קשה, ואמרתי, מה הבעיה? בגיל 13 הוא עובר לשחור לבן. אוקיי, אז אמרתי, וזה היה סוג של מעבר, וברוך השם, הוא לובש יותר שחור לבן, אבל זה סוג של מכשיל את הילד. אז היום עם הלל, שהוא בן 7, הוא רצה חליפה, שהשם יעזור, בצבע אפור כהה, עם נעלי לקה שחורות, כמו של החניוקסים, התיאורים, וזה מה שקניתי לו. אמרתי לו, אתה רוצה את זה? אוקיי, אתה בטוח? כן, טוב, אין בעיה, בסדר. אז הוא קנה את זה, וכולו היה ככה דוסקי מכף רגל ועד ראש, אבל זרמתי עם זה, אמרתי, טוב, יאללה, ברוך השם. שווה את זה. טוב, שבת חתן, אמרו לי, בנות, וואי, את אחרי בר מצווה, בטח איזה הקלה יש לך בשבת חתן, והנחת תפילין וזה. אז האמת להגיד לכם, הייתי עם מועקה כאן בגרון עם העניין של השבת חתן. כי אצלנו שבת חתן זה לא 10-20 איש, זה משהו כמו עשינו חשבון 60 איש. וזה אולם ולהביא ולקחת וזה וזה. עכשיו אני לא מתה על זה, סליחה, מתוודה, לא מתה על זה, זה מאוד עדין, לא אוהבת את זה בכלל. סולדת מזה. לא סובלת את העומס הזה. והיה לי כאן ממש מועקה, כתבתי לכם על זה אפילו בלוג, וקיבלתי תגובות מהממות, ואין, פשוט אתם מדהימות, תודה רבה לכם. בהזדמנות זו אני אגיד תודה על כל התגובות והפרגונים, והבאמת, והחיזוקים. אתן משהו, הרי כל זה בשבילכם, כן? זה לא בשבילי. אני לא יושבת ורואה את זה. אז באמת, תודה, נשמות שלי, אני אוהבת אתכן, תודה על כל הפרגונים והתגובות. ובאמת, בבלוג כתבתי לכם כמה שבאמת היה לי קשה העניין עם השבת חתן. מאז שהילד היה קטן, אמרתי, אני אעשה לו במלון, ואני אאסוף, ואני אחסוך וזה וזה. איזה מלון, איזה בטיח, לקראת השבת ראינו במה מדובר, אמרנו, אוקיי, אנחנו נצמצם את זה. אבל וואלה, כאילו באמת, אם את כבר עושה, את חייבת לעשות כמו בן אדם, אז באמת ככה אמרתי, אוקיי, נתחיל, ואז סגרנו אולם, ואז התחלנו לסגור עם אנשים, ואחותי עשתה שבת חתן, קרוב לבר מצווה שלנו, כי זה גם אצלה היה תאריך דומה, ראיתי את זה, ועוד יותר נהיה לי לחץ, אמרתי, אוקיי, איך אני עושה את כל זה? כי לא אין לי זמן, ואני לא אוהבת, ואני לא מסתדרת, ויואו, זה לא בשבילי, לא בשבילי. ואז באתי לתידר, ואמרתי לו, תידר, תקשיב, איזה שבת אתה רוצה? עם חברים, עם משפחה, בית כנסת, בבית, מה אתה רוצה, אבאלה? אמר לי, אמא, אני בכלל לא רוצה שבת חתן. אמרתי לו, מה? אני בכלל לא רוצה שבת חתן. תדע, אני רצינית איתך, איזה שבת אתה רוצה עם חברים? הוא אומר לי, אמא, זה מלחיץ אותי, אני לא רוצה להגיד. אוקיי, אז לא צריך, אל תלחץ, יש לך עד גיל 14 להחליט אם אתה רוצה שבת חתן, ואנחנו לא נעשה, הכל בסדר. ואז ברוך השם, ויתרנו על העונג, ועשינו לשבת קרובה לבר מצווה, לא קרובה לבר מצווה, סליחה, עשינו לו שבת לפני, קנינו לו מתנה, סט כזה של חתנים, עם סידור ועם טלית ועם סט לתפילין, וברוך השם באמת, הוא קרא בתורה, בשבת שלו, זה כן, הוא קרא בתורה, זרקו עליו סוכריות, והיה מאוד מאוד יפה, והוא התכונן בשביל זה, בשביל השבת פרשה שלו, שזה היה בחג פסח, וגם ככה המשפחה הייתה ביחד, ובאמת, ברוך השם, אז את זה לא היה, הנחת תפילין הוא גם לא רצה, אז היה לנו רק לעשות בר מצווה. אוקיי, כן, אני כבר יודעת איזה תגובות הולכות להיות לי. אוקיי, אז תודה רבה. זהו, רשמתי לי להגיד לכם תודה על התגובות, באמת, אני רשמתי לכולם באישי, אבל באמת, כאילו, אני אומרת את זה שוב. לפני הבר מצווה, כמובן, כל יום מתפלל, לבקש, להתחנן, שהכל ילך כמו שצריך, שהכל ילך כשורה, שלא יבוא תקלה על ידינו, שהכל יהיה, באמת, שיהיה סייעתא דשמיא. ביום של הבר מצווה הלכנו לציון של הרב עובדיה והתפללנו, הדלקנו נרות לצדיקים לכבוד הרב עובדיה, דוד המלך. אנחנו מקפידים לעשות סעודת מילה ומלכה, אז אמרנו בעזרת השם שיהיה זכויות ושיהיה מתנת חינם שיהיה קשורה הכל לרב עובדיה, ואני תמיד מדליקה נר לרב עובדיה, אני מאוד קשורה אליו, ורבי שמעון בר יוחאי, שתידר שמעון קרוי על שם רבי שמעון בר יוחאי.
אוקיי, עכשיו עוד דבר, זהו, דיברנו עם הרב שלנו, בערב של הבר מצווה, ארגנו בבית, באו 3-4, אני לא יודעת בדיוק כמה, אברכים, בני תורה, באו ללמוד להצלחת הבר מצווה, ארגנו להם פה מזונות, שתייה, באמת שבעזרת השם יהיה מכובד, והם באו ולמדו להצלחת הבר מצווה, שזה מבחינתי היה הקמע הכי גדול, ובאמת כאילו מקפידים גם להביא לאנשים שסוג שם זה, אני ממש ממליצה, זה סוג של מרגיע, אוקיי? יופי. אחר כך היה שיר כניסה, מהמם, שחזי ותידר עשו, ויש איזה זמר שיש לו שיר מאוד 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 יפה, וכאילו מאוד אהבתי את השיר. בעלי שיהיה בריא, ברוך השם, שר ואוהב לשיר ויודע לשיר, ואמרנו, לא היה כל כך זמן, אמרתי, לא מעניין אותי, גם אם צריך לקחת את הבר מצווה, אנחנו עושים את השיר הזה, ובאמת תידר וחזי הלכו ולאולפן, שרו את השיר הזה, אני אכתוב לכם למטה את הטלפון גם, ובאמת היה מהמם, היה מרגש, היה מושלם, היה באמת מקסים, ומעבר לזה הכל קשקוש בלבוש, הזמן איכות של האבא ובן ששרים ביחד והולכים ומקליטים שיר ויש להם כזה את המשותף הזה, את החוויה הזו, היה שלם, באמת היה שלם. ושכחנו מהזמנות, אז ההזמנות היו יחסית כאילו ממש קלאסיות ויפות, ואני מאוד מאוד אהבתי אותם. והנייר היה נייר מושלם, נייר פנינתי כזה, לא מושקע מי יודע מה, אבל קלאסי, כאילו יש הזמנות הרבה יותר מושקעות ומטורפות, אבל האמת להגיד לכם, מחילה, מתוודה, כל הזמנה שאני מקבלת היא נהפכת להיות לי כף אשפה, כי היא לי כף אשפה, אז מחילה. באמת, אל תשקיעו בהזמנות. סבבה, כאילו, באמת לא צריך להשקיע, אנשים לוקחים את התאריך, היום במיוחד, אף אחד לא סוחב איתה הזמנה, לוקחים את התאריך, רושמים להם ביומן, או שולחים את זה בהודעה למישהו, ופשוט ככה הם זוכרים את זה. לפני איזה 3-4 חודשים גם, המון זמן. אמרתי, מה אני עושה מזכרת? ואין לי הרבה זמן, אז אני רוצה להכין את זה לפני, כדי שאני לא אהיה לחוצה. אז הלכתי והזמנתי ועשיתי סקיצה וזה, ועשינו מזכרת יפהפייה, שעכשיו אני אתן לכם את הרעיון שלה, ומי שרוצה יכולה ליצור איתי קשר להזמין את זה. ועשינו מזכרת מהממת, וכל כך שמרתי עליה. וכל כך שמרתי על המזכרת הזו, שאמרתי לילדים, תקשיבו, רק גברים מקבלים את זה, לא נשים, כי אז הם יקחו את זה לבת, לאמא, לשכנה, לסבתא, לדודה, רק גברים מעל גיל 13. אוקיי, מי מחלק את זה? לא חילקתי תפקיד. אז המזכרות היפיפיות שלנו נשארו איך שהם הגיעו לעולם, בתוך שקית אורגנזה, משהו כמו 200 מזכרות, שעכשיו אנחנו מחלקים את זה לאנשים שלנו. עכשיו, מה זה? זה, בואי, אתן רואות, הנה, רגע. הנה, זה 13 ותידר שמעון דגן, והמשפט שיהיה בריא שהוא אומר זה מלוכלך. שהוא אומר בתפילה, תפילה למשה איש האלוקים, איש האלוקים, השם מעון אתה היית לנו בדור ודור. זה המשפט שהוא אומר. שיקחו את זה בנים מעל גיל 13, שעשימו את זה בספרי קודש, אוקיי, רואים את זה? כן. בספרי קודש ובסידור, באמת שזה יהיה. אז שכחנו את זה, ואמרנו, טוב, ברוך השם. אבא שלי שיהיה בריא, כל מי שעוקבת אחריי יודעת שהוא הודי. אז אני מאוד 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 אוהבת את המסורת והתרבות והחגיגות והשירים ההודיים, אז אמרתי, אני עושה לאבא שלי הפתעה, ואנחנו עושים לו חינה הודית. אז הזמנו אוהל, הזמנו קרקרה ובגדים והכל, באמת זה היה החוויה של הבר מצווה, הטקס ההודי, ולמטה אני אשים לכם את הטלפון, והיינו ממש מרוצים, באמת ברוך השם. אז זה הכל, אני ממש מקווה שאתם נהנתם, והנה עכשיו אתם תראו את כל מה שסיפרתי. באנו לסגור אירוע לבר מצווה של תידר, ממש כולם מהמם, ארטמיסיה, לא ארטמיסיה, הלכנו לראות בארטמיסיה, ווידינג קלאב, סליחה, אנחנו בווידינג קלאב.
מדהים כאן, אולם מהמם, אוכל מושלם. עיצוב מדהים, אני יושבת לי פה בצד, כי לא נעים לי להתערבב עם האורחים ועם הבר. אבל הם עשו כאן עיצוב מהמם, אני לא יודעת עד כמה אפשר לראות את זה. כמה הם השקיעו, וואו, וואו, וואו. פשוט אולם מדהים. ממש עשו כאן אוהל מרוקאי. אנחנו עושים הפתעה. לנו זה יהיה אוהל הודי, מן הסתם. תראו במה מדובר. מדהים. אז באנו לסגור על מפות, על מפיות, על צלחות, על שישיות, על כל שעה. תסתכל שנייה אחת תגיע על אמא, במראה. אני אציע לכם עוד דברים. איך המידה הזו? קודם כל במידה ובמידה אחת. לקחתי 20 יחידות. לקחתי 40 יחידות, זה מתלבש על האצבע. בוקר טוב. היום זה היום של הבר מצווה. אני ביום חופש. אני מאוד מתרגשת ושעת תמלץ דולק. וכל הילדים עוד ישנים. אנחנו בהכנות, בהתרגשות. שיהיה לנו בהצלחה. תהיו איתי לאורך כל היום. בהכנות, ומאחלת לנו בהצלחה וברכה ענקית. לא יודעת כמה רואים את הסגול? זה בדיוק הסגול שהולך עכשיו. כלי, כאילו שתיהם יש להם זהב. זה אחד. זה שתיים. מה, שימי על הראש שלך רגע. לא, בואי, אוקיי, לא. בואי, לא ממולה, בואי מפה. פה? כן. זה אחד. תורידי את הבגד שלך. זהירות. טוב, זה אחד. יופי. זה, אוי, סליחה. תיזהרי, תרצי את זה לאט. איך? כאילו... יופי. נראה את זה. זה שתיים. לכבוד דוד המלך, סודות הגנרנו, רבי שמעון בר יוחאי שתדע קרוי עליו, ולכבוד הרב עובדיה שהתפללנו, שיהיה ברכה והצלחה וכל ילך כשורה. טוב, אנחנו בציון של הרב עובדיה. כמו לבוא להתפלל פה. לפני היום הגדול הזה, מאוד מרגש. באנו לבקש ברכה והצלחה בר המצווה. עשינו היום את הסידורים האחרונים. אלה המתוקים שלנו. מה בלונים? תשמעו את זה? עשינו סידורים אחרונים ואין לי מטפחת, אז יש לי את האמת משהו, אבל את האמת רציתי משהו קצת יותר מיוחד, כי אני מאוד אוהבת את אלון פנינים, אבל יש גבול. בא לי לבר מצווה לבן שלי משהו מטורף. עיצוב אישי לעשות, כנראה שזה מה שאני אעשה. אז היום, עכשיו השעה 1:30, אנחנו צריכים להיות באולם משהו כמו 6:30, 7. בסדר, תתפללו עליי, תחזיקו לי אצבעות שאנחנו נספיק. אז אנחנו יושבים פה, יושבים את האוויר הצח בצומת בר אילן, בציון של מרן קדוש. מתרגשים מאוד, ברוך השם. בעלי ותידר הלכו
הסבים והסבתות של חזקיהו קבורים כאן, הלכו להזמין אותם לבר מצווה ולהתפלל שיהיה ברכה והצלחה והכל ילך כשורה בעזרת השם, ומה שנעשה נצליח ברוחניות ובגשמיות. אז זה הכל, אנחנו מתרגשים מאוד, אני כבר ממש מתרחקו, מטורף שיש במקום כזה. הנה, איפה הם? הנה תידר של אמא. הופה, הולך. והנה הדבר הזה. מה? אני סתמתי להגיד תדבר. וואי, אבל תדבר. אתה יודע שהקדוש ברוך הוא הכי שמח כשמדברים איתו? כל הכבוד. אמרת בעל פה פרק התהילים? כן? אולי גם תדבר עם הרב עובדיה. אנחנו בדרך לעולם בהתרגשות ענקית. ובעזרת השם הכל יהיה כשורה. הנה העולם, עשינו הפתעה לאבא שלי. הכינה הודי, וזה המשפחת שלי. אני אגלה לכם סוד, דקה לפני האירוע לא היה לי משפחת, אז הבאתי את הכל לעולם, ופשוט עשיתי את הכל לעולם. הנה אבא שלי. הנה אמא שלי. זה ממש הפתעה. זה היה מתנה לאבא שלי, הפתעה לאבא שלי, הכי מהזאתי. כזה, אבל יש טקס, יש מישהו שמעלה טקס. הוא שאל אותי מסכינה, האמת. כן, לא, אני לא הבאתי כלום. הוא שאל אותי מסכינה, האמת. לא, הוא לא הבאתי כינה. תראי, יאללה, בצק. יא!
כן.